פשוט היה בן אדם עשר. מה שיכול להיות טוב, היה בו. והסיפור של השיר הזה הוא סיפור נורא פשוט. שושי שלחה הודעה לחברים ש... יש איזה טיול לכבוד היום הולדת של יהודה לפני כמה שזה היה, חודשיים, ביער ירושלים. נורא רציתי לבוא, אבל לא הסתיים מילתא. וככה מחשבה על יהודה ועל היער וזה, הולידה איזה משהו שעשוי מיהודה ועשוי מעצים. חשבתי על השילוב המעניין שיש בין קושי העץ לבין המתיקות של הפירות שהוא מוציא. ואם היינו יכולים לראות בכל דבר קשה את המתיקות של מה שיצא אחר כך, אז היינו מתמודדים הרבה יותר מכל דבר. סוחבים את זה. אבל כידוע יש חטא, החטא הראשון בעולם זה חטא הארץ, שלא שמע בכל השם, שאומר לעשות עץ פרי עושה פרי, שטעם העץ כטעם הפרי. והארץ התבלבלה, עשתה שהעץ יהיה מר והפרי יהיה מתוק. וכיוון שכך, אז אנחנו לא תמיד מקשרים בין העץ לבין הפרי. שיר לזכר יהודה, ויהודה, אם הייתי מתחיל ככה להתפלסף, סביר להניח שהוא היה מתחיל ככה. אז לא נעשה לו את זה. שהיה חזק
קצת נחת שמה למעלה. אם יש... עכשיו לכבוד יהודה ולכבודכם נשאר עוד שיר אחד בגלל הגעגועים. חודש אלול, מתחילים הימים הטובים לישראל. באלול כידוע אני לדודי ודודי לי, אז שיר השירים זה שיר הגעגועים שבו שניים שמתגעגעים אחד לשני ככה לא שוכחים ולא מפסיקים להתגעגע, ובסוף, בסוף שעוד לא קרה, נפגשים ונשארים יחד. אז כל מי שאנחנו מתגעגעים אליו נכנס לתוך, לתוך השיר הזה. נשאר שיר אחד קצר על כל דודי דופק, כל דודי, הנה זה בא, תקווה שבאמת יבוא כל דודי וקולם של כל האנשים שאנחנו רוצים שיבואו. בכללם יהודה, מקדש השם כאן דבר.
המשפחה, שנזכה באמת לראות בתחילת המתים. תודה. תודה רבה.